עכשיו לסיפורה של אם שמנסה לקבל את ילדה בחזרה משירותי הרווחה. הילד נלקח ממנה מיד עם לידתו לפני כשנה וחצי, כי האם לוקה בשכלה. האם זה בהכרח אומר שהיא איננה מסוגלת לגדל אותו? בואו תספרו לנו איך היה לגדול כאימא בעלת צרכים מיוחדים לגדל ילד במשפחה. לשחק איתו, לקחת לטיפת חלב, לקחת לספרייה לראות שעת סיפור, לעשות מינוי בספרייה, והיה טוב שאמא שלי ואבא שלי יעזרו לי. עכשיו הם לא איתי, אבל הנה איזה ילד יצא. יצא ילד מוצלח. תודה רבה. בתור ילד, לגדול עם הורים צריכים מיוחדים, כן, יש איזשהו אתגר. במיוחד האתגר הוא חברתי, כי אתה לא, הסביבה שאתה גדל בה היא לא רגילה. ולכן עולות הרבה שאלות מגיל מאוד צעיר, למה זה קרה לי, כי אתה מבין שיש משהו שהוא לא, הוא לא רגיל. אבל במבט לאחור, כל האתגרים שעברתי מהרמה של מישהו שצריך לעזור לכם שיעורי בית, לנהל שיחות לגבי הדברים שעוברים עליך. מה שקיבלתי מאימא, וזה הדבר הכי חשוב, שלפי דעתי קשור להורות, זה שני דברים. שם אחד בעצם, זה שהרגשתי תמיד שאני מאוד מאוד רצוי כילד. וזה הדבר הכי חשוב לדעתי לבן אדם, להרגיש שהוא הגיע רצוי לעולם. והאהבה שקיבלתי מאימא, שזה בעצם התוצאה של זה שהייתי רצוי. אני מאמין ששני הדברים האלה, או הדבר הזה, ביחד עם תמיכה בסיסית של עזרה, ילד יכול לגדול טוב מאוד עם הורים צרכים מיוחדים, וגם לקבל תובנות בחיים ולגדול כבן אדם מעניין יותר. יכול להיות שאנחנו יכולים להשאיר את הילד בבית, לדאוג לצרכיו, על ידי זה שאנחנו תומכים ועוזרים להורים. יש איזו אוטומטיות מדאיגה ביחס של החברה כלפי אנשים צרכים מיוחדים, כאילו באופן מוחלט הם לא רשאים להביא ילדים, בעצם העובדה שהם קיבלו את הכותרת הזו. מאז חודש דצמבר האחרון לא ראתה ריש את בנה. הוא נמצא אצל משפחת אומנה ובקרוב יועבר למשפחה חדשה לאימוץ. כעת, היא נאבקת בבית המשפט להחזיר אותו אליה. אפילו אנשים רגילים, קשה להם להתמודד עם גידול ילדים, במיוחד בסביבה תובנית כל כך של עבודה. והורים היום, בגיל שלי, אם אין להם עזרה של ההורים שלהם ולגדל את ההורים, גם להם קשה. אז כך שאנחנו נמצאים שווה בשווה, מול אחד מול השני. יש כל כך הרבה פתרונות, יש מטפלות, יש אומנות, יש צהרון, יש מעון יום, יש הרבה פתרונות לעשות, רק לא לקחת את הילד מהאימא. בישראל חיים כיום כ-35,000 בעלי ובעלות מוגבלות שכלית התפתחותית. ישנם רבים נוספים שלא מאובחנים ומנהלים חיים רגילים לכל דבר. לפי נתוני משרד הרווחה, בכ-2,900 משפחות יש ילד אחד או יותר להורה שסובל ממוגבלות שכלית. איך את היום, כשאתם נמצאים, שאתה כבר יש לך ילדים שלך, ואתה כבר אדם בוגר, ואמא כבר גם כן התבגרה, איך בדור השני אתה מתבטא? איך היא מסתדרת עם הילדים שלך? איך היא מתפקדת בתור סבתא? איך זה בא לידי ביטוי למסתדרת? אחת מהתובנות שהגעתי אליהן היא שהכל מתחיל ונגמר פה, ואיך שאנחנו תופסים את המציאות. אני גדלתי בסביבה שאימא, אפילו שלי, גידלה אותי ביחד עם הסבא וסבתא, בתקופה היא, שאימא זה משהו שאולי שמתביישים בו, שלא צריך לתת לו במה. ועל הדרך עושים את העבודה, והיא נמצאת שם ברקע ועוזרת. אבל אני החלטתי שאני הולך לעשות משהו אחר, שהילדים שלי, התדר שאני אביא, הסביבה שאני אביא זה סביבה מקבלת,
שאומרת שסבתא חיה זה משהו טוב, יש מה ללמוד ממנה. סבתא חיה, אנחנו עושים סדנאות ביחד, בכל הארץ. היא המורה הרוחנית שלי, ומי ילד שבו התביישתי למקום שבו אני נמצא, שהיא המורה הרוחנית שלי, זה תהליך שבו אני רוצה להעביר הלאה לילדים שלי. וסבתא חיה היא סבתא מדהימה, היא את כל הכסף שהיא עושה ביחד בסדנאות שאנחנו עושים ביחד, ובעבודה שהיא עובדת בפלסטיק בכפר כישורי, את כל הכסף הזה היא מבזבזת על מתנות על הנכדים. היא סבתא מדהימה, הנכדים מתים עליה, ומתקשרים אליה כל יום, ואנחנו הולכים לטיולים ביחד, עושים חוויות ביחד, ומבחינתם היא טבעית החלוטין. כן, שהם יודעים בתפיסה שלהם שסבתא חיה היא לא אישה רגילה, אבל הם רואים את זה כיתרון, ולא כחיסרון. ולכן החוויות המשותפות שלנו ביחד הן כל כך מעצימות, הן כל כך מיוחדות, שלא תמיד אפשר לחוות חוויות כאלה במשפחות רגילות. אם יש דבר כזה, רגיל.